היי שלידיס, ברוכות הבאות לסרטון החדש. היום אני רוצה לדבר איתכן על מילוי גבות, ליתר דיוק על מוצרים למילוי גבות, הליין החדש שחברת ארדל השיקה בארץ לאחרונה, מוצרים שנמכרים בלעדית בסופר פארם. ולא לצחוק שאין לי גבות היום, זה הכל למטרה טובה, כי אני הולכת גם לעשות לכן הדגמה בסרטון הזה. רק תשימו לב כמה גבות זה דבר חשוב, והוא בעצם מגדיר לנו את הפנים, ובלי גבות אני חצי בן אדם. אז ככה, אני רוצה לעבור אתכן על כל המוצרים שיש בליין החדש של ארדל, ואני אתחיל עם הפלטה הזאת עם 4 צלליות שנראית ככה, וכאן יש מראה קטנה שטובה אם אתן לוקחות את הפלטה הזאת לנסיעות. ובנוסף בפלטה יש גם גוון בהיר שיכול לשמש כהיילייטר מתחת לגבה, על עצם הגבה, כדי להעיר אותה. בנוסף, ביחד עם הפלטה מגיע איפרון כזה שזה בעצם וקס לגבות. אנחנו בהמשך בהדגמה נראה איך משתמשים בווקס הזה, ויש כאן במכסה עצמו גם מחדד על הדרך, ככה שאין לכם מה לדאוג ולא לרוץ ולחפש מחדד בנפרד. ובנוסף עם הפלטה הזאת מגיעה מברשת כזאת למילוי גבות, שבצד אחד יש את הספולי, את המברשת לסירוג גבות, ומצד השני יש מברשת למילוי. והאמת היא שבתוך הפלטה יש גם מברשת פיצית קטנטנה למילוי גבות, אבל אין לי מושג איפה היא האמת, היא ממש קטנה ולא כל כך נוח להחזיק אותה ביד, אז אני תמיד מעדיפה להשתמש במברשת יותר גדולה, והיא מגיעה ביחד עם הסט, אז לא צריך לשבור את הראש. לגבי המברשת הזאת שני דברים אני רוצה להגיד. קודם כל, המברשת עצמה היא מספיק דקה והיא מספיק נוחה. אני לטעמי האישי מעדיפה מברשות קצת יותר קשיחות לגבות, בגלל שאני עובדת עם ג'לים, אבל אם עובדים עם צלליות המברשת מצוינת. והמברשת לסירוק הגבה היא ממש ממש מוצלחת, מאוד מאוד טובה, מסרקת את הגבה כמו שצריך, מעמידה את כל השערות במקום. מאוד מאוד אהבתי את המברשת הזאת, וזה לגבי זה. הדבר השני, המוצר השני שהם השיקו זה עיפרון כזה לגבות. גם בעיפרון הזה יש כאן בקצה מברשת לסירוק הגבה, אבל המברשת הזאת היא שונה מהמברשת הזאת לגמרי, וזאת שנמצאת בעיפרון לדעתי פחות נוחה, היא כאילו, לא יודעת, היה לי פחות נוח איתה, אבל בסדר. והעיפרון עצמו נראה ככה, יש לו חוד משולש כזה, אתן מכירות, זה נורא טרנדי עכשיו להוציא עפרונות כאלה. מאוד אוהבת את הפורמולה שלו, הוא מאוד רך ומאוד נוח לעבוד איתו כשעושים מילוי גבות. והמוצר השלישי והכי מסקרן שלהם, בשבילי לפחות, היה ג'ל לגבות. הג'ל שלהם נראה ככה, כמו כל ג'ל גבות רגיל. הפורמולה שלו מאוד מאוד מיוחדת, אני יכולה להגיד, כי עוד לא נתקלתי בפורמולה כזאת. יש מושג כזה שכשמדובר בצלליות, cream to powder, כלומר זה מתחיל בקרם, וככל שעובדים עם זה ומטשטשים את זה, זה נהיה מין פודרתי אבקתי כזה. אני חושבת שזאת הפורמולה שיש לג'ל הזה, הוא כמובן מאוד עמיד, וזה מאוד נוח, כי מצד אחד כשממלאים את הגבה אז אפשר באמת לדייק ולסרטט את הקווים מאוד מאוד חד ומדויק, ואחר כך כשמתחילים להבריש את הגבה אז כל הג'ל הזה הופך למשהו פודרתי אבקתי כזה, ומתפזר ממש יפה בין שערות הגבה, כך שמאוד מאוד אהבתי את הפורמולה הזאת. ועכשיו אנחנו נעבור להדגמה, ומה שאני הולכת לעשות, אני הולכת צד אחד לעשות עם צללית, צד שני אני הולכת לעשות עם עיפרון, ואז את הצללית אני אוריד, ובמקום זה אני אעשה עם ג'ל, כדי שתוכלו לראות איך שלושת המוצרים האלה מתפקדים. וזאת הפעם הראשונה בחיים שלי שאני מצטערת שאין לי עוד גבה. בכל אופן, בואו נתחיל עם הצללית. אז אני הולכת להשתמש במברשת הזאת שמגיעה עם הפלטה, והדבר הראשון שאני תמיד עושה כשאני עושה מילוי גבות זה לסרק את הגבה כמו שצריך עם שיער כלפי מעלה, כדי א' לראות מה מצב הגבות שלנו ואיפה יש קרחות וחורים ובאיזה מקום צריך להשלים. אני הולכת להשתמש בצללית הזאת למילוי הגבות שלי, כי השיער שלי מאוד מאוד בהיר כרגע, וזה הגוון היחיד שמתאים לי נכון לעכשיו. אז אני פשוט קצת לוקחת עם המברשת מנערת עודפים, ובשלב ראשון תוחמת את כל הצורה של הגבה שלי כדי לוודא
שהגבה נראית כמו שאני רוצה שהיא תיראה. אחרי שסיימתי למלא את כל הגבה ככה, לתחום אותה ולתת לה מסגרת, אני מסרקת אותה שוב עם שיער כלפי מעלה, ועכשיו אני לוקחת את הווקס, ועם הווקס אני עוברת על כל השיערות של הגבה. הוא עוזר להשכיב את כל השיערות הפרועות שקופצות לכל כיוון, הרבה פעמים זה קורה לפחות בגבות שלי. ואחרי שסיימתי למלא את כל הגבה עם הווקס, אני שוב חוזרת ומסרקת, מברישה את כל השיער כמו שצריך, ומיד אפשר להרגיש שהשיער באמת הרבה יותר ממושמע. אני שוב חוזרת לצללית ומשלימה את כל המקומות שלדעתי צריך להשלים, במיוחד בבסיס של הגבה. בגבה השנייה שלי אני הולכת להשתמש בעיפרון, ואני מתחילה גם מהבסיס להשלים לאט לאט בתנועות מאוד מאוד קלות את השיער שחסר לי. אחרי שסיימתי עם הבסיס, אני שוב לוקחת מברשת ומברישה את כל הגבה כמו שצריך כלפי מעלה, וכדי להגיע לחלק העליון של הגבה אני מברישה את השיער כלפי מטה, אבל לא לגמרי, עד הסוף, כאילו עד האמצע, ואז אני רואה מה קורה עם המסגרת העליונה שלי, ושוב אני משלימה אותה עם העיפרון. ושוב אני חוזרת ומסרקת את הגבה כמו שצריך. כרגע האפקט שאני רואה הוא מאוד טבעי, ושוב הפורמולה היא סבבה, היא נוחה, היא מאוד מרגישה לי ווקסית, אז זה גם נדבק טוב לשערות של הגבה. אני חושבת שזה המקסימום שאני יכולה להגיע איתו מבחינת העיפרון, אז בבקשה אתן מוזמנות להתרשם, ולמען האמת אני אוהבת את התוצאה הזאת קצת יותר, אבל שוב זה הכל עניין של נוחות, כל אחת ומה שהיא רגילה לראות ולעשות. אז מה שנשאר לי עכשיו זה פשוט להוריד את הגבה הזאת ולחזור אליכן שוב נטולת גבה כדי להדגים לכן את הג'ל. אני שוב מסרקת את הגבה כדי לעצב אותה לפי הצורה שאני רוצה, ועכשיו אני לוקחת ג'ל, והגוון שלו נקרא מדיום בראון. הג'לים האלה קיימים בשלושה גוונים, יש בלונד, מדיום בראון וכנראה דיפ בראון או דארק בראון, ואני בכוונה לקחתי מדיום בראון כדי להראות לכם הבדל בין הגוונים לעומת הבלונד של העיפרון. לא זוכרת אם אמרתי עיפרון בגוון בלונד. אז מה שאני עושה, אני לוקחת קצת על המברשת, קצת זה אומר כמות שתספיק לי למלא גבה, אני שמה על גב כף היד, ומה שמאוד מאוד חשוב, אני לוקחת את הקופסה ואני פשוט הופכת אותה על השולחן. אף פעם אל תשאירו קופסה ככה, כי אז הג'ל יתייבש לכן ותצטרכו לדלל אותו, ובשביל מה אתן צריכות את זה? אז הפכתי את הקופסה, ועכשיו אני לוקחת מגב כף היד שלי קצת על המברשת, ומתחילה שוב לסרטט את הגבה שלי. הפעם אני עובדת על המסגרת העליונה ועל המסגרת התחתונה לפני שאני עושה מילוי בפנים. ועכשיו אני שוב מסרקת את הגבה כדי לפזר את הבסיס שלי כמו שצריך, ואני חוזרת לג'ל ומתחילה למלא את הגבה מבפנים. כשאני מגיעה לתחילת הגבה, לחלק הזה, אני הופכת את המברשת, במקום להשכיב אותה, אני מעמידה אותה כנגד הגבה, ונגד צמיחה של השיער, אני קצת מעבירה בין השיערות כדי לצבוע את כל השטח שבין השיערות, בלי יותר מדי לתת דגש על המילוי,
וכמובן שוב מסרקת כמו שצריך את כל הגבה, וזאת התוצאה שאני קיבלתי. עכשיו אני רוצה שתשימו לב, אני מקווה שמצלמה מעבירה את זה כמו שצריך, שהגבה הזאת היא בגוון קצת יותר חם, כמובן יותר כהה מהגוון הזה, אבל זה גוון שהוא קצת יותר חם וזה גוון שהוא קצת יותר קר, מזה אתן יכולות להסיק איזה גוון יותר יתאים לגבות שלכן. זאת התוצאה שהגעתי אליה עם המוצרים לגבות של חברת ארדל. אני מאוד מקווה שהסרטון הזה היה מועיל ויעיל, ועזר לכן ככה לראות הבדלים בין המוצרים וטכניקות שימוש. ואם כן, אל תשכחו לפרגן בלייק לסרטון או לשתף אותו עם חברות, וכמובן לכתוב לי למטה בתגובות מה חשבתן על הסרטון הזה ואיזה סרטונים נוספים בא לכן לראות בעתיד. תודה רבה שצפיתן. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, אני מאוד אשמח אם תרשמו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.